שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב, את קבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, אתם כבר בטוח מכירים, הקישור פה למטה, תצטרפו. מי שחשוף לתקשורת הישראלית בתקופה האחרונה, בעצם חשוף לאשד של פרופסורים, משפטנים, טייסים, מדריכי יוגה, סנדלרים, מי לא, כל אנשי המקצוע בזכות הקריירה המקצועית שלהם, נגד הרפורמה המשפטית, ואפשר לקבל את הרושם שאנחנו עם האפס יריב לוין ושמחה רוטמן שלנו נשארנו עם פשוטי העם, אנשים נטולי השכלה. אבל תאמינו או לא, הבאנו לכם פרופסור באורגינל, מומחה למדע המדינה, פרופסור אברהם דיסקין, שלום. שלום. אז אתה מומחה למדע המדינה ולא סתם, אלא מהאוניברסיטה העברית, ראית בוודאי את העצומות של חבריך לפקולטה, חבריך לאוניברסיטה, אתה שותף לדעתם שהרפורמה המשפטית של הפרק היא אסון לדמוקרטיה הישראלית? אני אגיד את האמת, אני חושב שישראל דמוקרטיה בספק גדול, נוכח המצב שבו אנחנו שרואים כעת, והייתי אומר רפורמה בעצם באה אולי להחזיר במשורה את שלטון החוק ואת הדמוקרטיה. כרגע בישראל אין שלטון חוק ובעצם אולי אפשר להגיד גם שאין דמוקרטיה. בוא נדבר רגע על... אתה בטח רוצה שאני אתפרט. לא, אז כן, נפרט, אני רק אחדד איזושהי נקודה. אחד הדברים, אחד המוטיבים שחוזרים במחאות השמאל ומחאות האנרכיסטים, זו מגילת העצמאות, אותה מגילת עצמאות שנפרסה על הטנק הגנוב לפני שבוע. אנחנו רואים גם את המוטיב הגרפי, העיצובי של מגילת העצמאות, חוזר על עצמו בחלק מהשלטים של השמאל במחאה הזו. אבל אתה אומר, פרופסור דיסקין, אם אנחנו מעיינים בפרטים של מגילת העצמאות, האם היא באמת עוזרת למסר של השמאל המוחה נגד הרפורמה? תראה, אולי דבר ראשון צריך להגיד שבתיקונים של שני חוקי הזכויות ב-1994, אז החזת העוצמאות בעצם מוכנסה באופן רשמי למערך הנורמות שהם חייב במדינת ישראל. אבל אני רואה בהחזת העצמאות מסמך בעייתי ביותר, ואני אציין רק אולי שניים, שלושה דברים. דבר ראשון, שים לב שחוזה המדינה לא נזכר בשמו העברי. דבר שאולי מראה על רישול מסוים בכתיבה, למרות שהיא עברה הרבה מאוד אגפות וטיוטות. הדבר השני הוא שהמשפט שכולם אוהבים להאחז בו, ושוויון זכויות חברתי ומדיני גמור, בלי הבדל דת, גזע ומין, זה חלק ממשפט מורכב שמתחיל בסתירה לשוויון, ומתחיל בקיבוץ גלויות ובנאמנות לנביא ישראל. אני מניח שזה לא כולל את מוחמד ולא את ישו, וקיבוץ גלויות לא חל אלא על יהודים. אז יש איזה בעיה. אצלנו אוהבים להסתמך על דברים שהם עמומים. דברים שהם עמומים, אתה יכול לעשות איתם מה שאתה רוצה, וזה המשפט, משפט המפתח שנהוג לאחד בו בהחזת העצמאות. אני אגיד דבר נוסף, החזת העצמאות בעצם בשלושה מקומות שונים מחייבת מדינת ישראל להחלטות האום, בעיקר להחלטת כ"ט בנובמבר, זאת אומרת מחייבת את ישראל לגבולות 47. זה מה שאנחנו רוצים? זה אפילו לא מה שהאש"ף דורש והרשות הפלסטינית דורשים באופן פורמלי, מה שהם דורשים זה גבולות 67. והחזת העצמאות בעצם יש לכל הפחות משתמע ממנה התחייבות לגבולות 47. לכן הקידוש של החזרת העצמאות נעשה בדרך כלל על ידי אנשים, לפי דעתי, שלא קראו את החזרת העצמאות, או שהם לא מבינים מה כתוב בה. אז אני רוצה להתמקד על משפט אחר בהכרזת העצמאות, משפט שכוח שמעט מאוד אנשים זוכרים בכלל שהוא שם, ההבטחה של בן גוריון לציבור בארץ ישראל שעד אוקטובר 1949 תהיה לנו חוקה. עכשיו אנחנו בפברואר 2023, חוקה עדיין אין. ויש מחלוקת, אני יכול לומר שלפחות מה שאני למדתי בשיעורי אזרחות בתיכון, רחוק מאוד מלתאר את המציאות ההיסטורית לגבי השאלה למה אין חוקה במדינת ישראל, ולמה ישראל היא הדמוקרטיה היחידה שרוצה חוקה, והכריזה על כוונתה לכונן חוקה, אבל אין לה. למה לדעתך, פרופסור דיסקין, אין בישראל חוקה עדיין? דבר ראשון, תרשה לי לדייק אותך, אם נסתכל שוב על החלטת העצמאות, על אוקטובר 48, לא ברור אם זה מתייחס לזה שנקבל חוקה, או שתיבחר אספה מכוננת לא יוכל מאוקטובר 48, זה לא ברור לפי הנוסח, אבל שני הדברים לא קרו. גם הבחירות הראשונות היו רק ב-25 בינואר.
עכשיו למעשה היה ויכוח מאוד מאוד גדול בכנסת הראשונה, כפי שכולם יודעים. נהוג להשים כל מיני גורמים, אבל אני חושב שדי במפורש בן גוריון לא היה מעוניין לקבל חוקה לאלתר. האספה הרפונן שנתחרה בינואר החליפה את שמה בחוק הראשון שלה, חוק המעבר, שאגב הוא חוקה מטריאלית, הוא לא חוקה פורמלית, אין לו עליונות, אבל הוא מסביר בעצם את השלטון במדינת ישראל. היא החליפה את השם שלה לכנסת הראשונה, וכעבור כמעט שנה וחצי, ב-13 ביוני 1950, התקבלה החלטת הררי, שאומרת, נקבל חוקי, אנחנו מטילים על ועדת חוקה חוק ומשפט, נקבל חוקי יסוד, שכאשר נשלים את כולם, נאגד אותם במסמך, שיהיה חוקה פורמלית הכוונה, שתהיה מעל החוקים הרגילים. חוק היסוד הראשון, כבר ב-1958, האם המהלך שביצע אהרון ברק במסגרת פסק דין המזרחי שבתשעה בנובמבר 1995, חמישה ימים אחרי רצח רבין, עשה בעצם את מה שיזהר הררי הבטיח 40 שנה לפני זה והעניק מעמד חוקתי על חוקי לחוקי היסוד, מתיישב עם העקרונות של פשרת יזהר הררי, או שצריך היה לתת את המעמד הזה בדרך אחרת? איך זה קורה במדינות אחרות? תראה, בדרך כלל יש מהלך מאוד טקסי, חגיגי, עם דרישות מיוחדות של הצבעה וכיוצא בזה כדי לקבל חוקה, זה שונה ממדינה למדינה. אגב, יש מדינות שיש בהן חוקות, שלמרות שיש בהן חוקות, ולפעמים יש סתירות בין החוקים הרגילים לחוקות, הולנד למשל, בחוקה עצמה כתוב שאי אפשר לבטל חוקים. אני מוכן להגיד, קראתי עשרות פעמים את פסק דין המזרחי, לא ירדתי לעומקו, לא הבנתי אותו, גם אני לוקה כנראה בהבנת הנקרא, אבל בוא נגיד, גם המשמעות של ההחלטה של המזרחי לא ברורה, כי מצד אחד כאילו קיבלנו חוקה, כל חוקי היסוד שהיו קיימים עד לאותה נקודה, קיבלו עליונות על חוקים רגילים, זאת אומרת יש לנו חוקה, מצד שני אומרים לנו אין לנו חוקה, ולכן אנחנו אולי יכולים לפסול גם חוקי יסוד. אז קרה בו דבר מאוד מאוד משונה, בלתי מובן, אני חושב, לכל אדם סביר, סביר זה מונח שנהוג להשתמש בו במקומותינו, אני אולי אדם לא סביר, אני לא מבין את ההחלטה הזאת, ולא מבין את הסתירות הפנימיות בפירוש שלה. אז אתה אולי אדם לא סביר, אתה בוודאי לא פרופסור למדע המדינה מהאוניברסיטה העברית סביר, זה אתה בטח לא. אתה מסתובב במסדרונות, פוגש את עמיתיך שבוודאי מלאים כעת אנרגיה ועיזוז נגד הממשלה. אתה יכול לשתף אותנו בשיחה עם מישהו מהם, האם יש איזשהו שיח מעמיק, מה התשובה או מה הקושייה הכי קשה שמעלים נגד הרפורמה או מה התשובה שאתה משיב לה? ברמת השיח האקדמי של פרופסורים באוניברסיטה? האוניברסיטה העברית הייתה בית מאוד ששמחתי להיות בו, אני כיום פרופסור אמריטוס, אני פוגש בדרך כלל את העמיתים שלי למחלקה בלוויות של אנשים שהלכו לעולמם, אני יכול להגיד לך, באופן כללי, אני חושב שיש פה צירוף של שלושה דברים, לגבי אנשים בכלל, אני לא רוצה לדבר על עמיתים במחלקה, ברור שרוב האנשים לא יודעים בכלל מה מדובר. יש פה בורות מוחלטת, יש פה הסתה פרועה שגובלת מהרבה בחינות בעבירות על סעיפים רבים בחוק העונשין, וזאת הסתה שמשכנעת. ויש פה כיתוב שמה שעומד במרכזו זה שנאה, אגב שנאה הדדית, אני רואה גם את השנאה מהימין לשמאל, מהשמאל לימין, ואני אגב לא רואה את עצמי כאיש ימין בכלל. אז יש פה שנאה, יש פה תסכול, יש פה בוודאי בורות, אנשים לא מכירים במה מדובר, והבורות חלה לצערי גם אנשים שיש להם תארים, אני רואה את עצמי כאדם שידיעתו מוגבלת. טוב, אני יכול להגיד, בתור אדם שיש לו תואר במשפטים ובמדע המדינה, שידיעותיי בפיזיקה הן מאוד מאוד מוגבלות. אני בור מוחלט בנושא הזה, ולכן אני לא מתרשם מהעצומה שעוסקת במדע המדינה, שחתום עליה אדם שידיעותיו הכבירות, ובוודאי אדם מאוד מאוד חכם, הם בתחום מדעי המחשב, או בתחום הטייס, או דברים מהסוג הזה. אני רוצה לשאול לסיום, פרופסור דיסקין, לגבי סוגיית הבורות הזו, איך באמת אפשר להתגבר עליה? אדם שיוצא כעת לרחוב, פוגש את מתנגדי המחאה, רוצה בצורה ידידותית ועניינית לעסוק בהסברה, לנסות לשכנע את אותו חלק מהמתנגדים שפתוח לשכנוע, איזה מסר הכי אפקטיבי היית שם בפה שלהם? תראה,
אני אנסה לעשות את זה בשלוש דקות, זה קשה. אבל הרפורמה בשלבה הראשון עוסקת בארבעה נושאים. אחד, הסמכות הבלתי מוגבלת שנתן לעצמו בית המשפט בשורה של פסקי דין לפסול חוקים. ובוא נגיד, האפשרות הזאת מעולם לא עוגנה באיזשהו מסמך רשמי. הרפורמה מכירה לראשונה בזכות של בית המשפט לפסול חוקים באופן פורמלי. לכן הרפורמה הולכת לקראת הנוהג הזה שלא היה מוגן בכלל. הנושא השני זה הנושא של הסבירות, וכאשר בעצם הסמך סבירות, סבירות של כל אדם היא סבירות שונה, ואני לא רוצה לצטט פסקי דין, למשל, ניקח את האחרון, עניין דרי, עכשיו אחרי ששם מה שמנדלבליט אמר לגבי פסק הדין, בוא נגיד, לא בטוח שההחלטה של שבעה מתוך השופטים הייתה באמת סבירה, בכל אופן הסבירות זה עניין סובייקטיבי, זה לא עניין אובייקטיבי. נושא שלישי זה הנושא של מינוי שופטים, אז כל מה שהרפורמה מנסה לעשות זה לעשות דמיון בין ישראל לרוב המכריע של מדינות העולם, שבהם פוליטיקאים הם אלה שממנים את השופטים, והטענה שזה יביא לשופטים שנאמנים למי שמנה אותם וכיוצא בזה, כמובן לא עומד במבחן המציאות בישראל ולא במדינות אחרות, וצריך לזכור שהממשלה הנוכחית, אם תמנה את ימיה, תמנה רק 4 מתוך 15 השופטים. הנקודה האחרונה היא היועץ המשפטי, שזה התחיל בעצם עם רבין, אוקיי, שרבין רצה לעשות משהו, והיועץ המשפטי ב-93 אמר לו, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, אז הוא אמר, אוקיי, אני אייצג אותך, אומר היועץ המשפטי יוסף פריש, ואז רבין אומר, את דעתך סוכה לדעה שלי, אני רוצה גם כן לייצג את עצמי, אז נאסר עליו לקבל ייצוג. אז היועץ המשפטי הוא גם מאיים על פוליטיקאים, כמו שאנחנו רואים מדי יום, כאיש שעומד בראש התביעה, בראש הפרקליטות, הוא גם מייצג את הממשלה, הוא גם מייעץ לה, בדרך כלל הוא מייעץ לה שהיא לא יכולה לעשות דברים שהיא רוצה לעשות, כמו שהתחיל בזמן רבי. הוא לא מייעץ לה איך היא יכולה בכל אופן לעשות מה שהיא רוצה לעשות, שזה מה שיועץ משפטי עושה בדרך כלל, ובנוסף לכל הדברים האלה, הוא גם מייצג את טובת הציבור, שזה דבר עמום ביותר, אבל בוא נגיד, ברק אמר בסיפור הראשון עם רבי, סיפור בשלת הדולרים, שאפשר לפתור אותו בנקל, מדובר בעברה מטומטמת, אבל זה הביא לסיום השלטון של רבין, הוא אמר, אני גם מייצג את עמדות הציבור, אם אף אחד לא יגיש בגץ, אני אגיש בגץ, בעצמי, כן. בתור היועץ המשפטי שלך, בעצם נגדך. אז יש פה מצב מטורף, גם בעניין של פסילת חוקים, גם בעניין של הסבירות, גם בעניין, הייתי אומר, לא נורמלי, לא רגיל, לא נורמלי במובן של לא רגיל, של מינוי השופטים, וגם בייעוץ המשפטי, אלה הם ארבעת הדברים, ואני חושב שכל אדם שמתעמק חצי דקה בעניינים האלה, לכל הפחות חייב להסכים שיש איזשהו היגיון מסוים ברצון לרפורמה, אין בה שום דבר חריג, שום דבר שלא מקובל במדינות אחרות, והסיבה למאומה שאנחנו נתקלים בה, זה באמת שנאה, פיתור, תסכול, כן. שאני יכול להזדהות עם חלק מני, אני גם יכול להזדהות עם פסקי דין, עם בגצים, עם הכרעות של בית המשפט העליון בשבתו כבית משפט גבוה לצדק, אני יכול להזדהות עם זה, אבל זה לא תואם את החוק. במדינה שאין בה חוקים, אין בה נורמות, היא מדינה שאין בה לדין ולדיין, ובמדינה ששולט באנרכיה, זה לצערי הרב, המצב במדינת ישראל מזה זמן רב, ובהחלט ראוי לתקן, איך לתקן? אפשר לדבר, יש בסיס שבעיניי הוא סביר, אפשר לשנות אותו, אני למשל באופן אישי נגד פסקת ההתגברות, אני בעד החמרה בעניין פסילת חוקים, אז יש על מה לדבר, אבל כל עוד לא מדברים, עושים הפגנות, מחאות שהן באמת מזעזעות, כמו שהיינו למשל בהפגנה האחרונה בתל אביב, עם המדורה על איילון, באמת זה דרך נוראה שלא מובילה את ישראל בכיוון רצוי.
פרופסור אברהם דיסקין, הדברים שאתה אומר מהירים עיניים, ואני בטוח גם שהסרטון הזה, בעיקר חלקו האחרון, ישוטט הרבה מאוד באינטרנט, יגיע לעיניים רבות ואוזניים רבות, וישמש את המסבירים מטעם עצמם בפעולות החשובות שמבצעים. אני בוודאי אעשה שימוש בדברים. פרופסור אברהם דיסקין, פרופסור אמריטוס מהאוניברסיטה העברית למדע המדינה, תודה רבה. תודה רבה לך. ואתם צופות וצופים יקרים, אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים, בדיוק מהסוג הזה, הרבה עומק, הרבה תוכן, מעט מאוד רעש וצלצולים ביוטיוב, בפייסבוק, באינטרנט וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה, ועד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.